ماركا انا اروح لعبودا ابا انا اتعب ويتخى لعبودا اوي ايش لي يوم عموس ها كخ نكديكيا نوتي وتعي ليروت ما تاسه عزرا רוצה שהוא למטה, הוא משתעמל פה. כן, כן, אני רוצה לבוא איתך ולראות. תיקח אותו, אל תיקח. מרקה, את לא מבינה, יש לי יום עמוס. תמיד יש לך יום עמוס, אני גם רוצה לראות. לא, אתה נשאר עם אמא. אני הולך עם אבא, אה, נפטרתי משתי על הקרדות. בן, תחזור הביתה. אבא. איזה ילד מעצבן. אבא, תנה לי ארטיק ושתי הקלה. היי, תחזור לי אמא. לא בצבע, לא רציתי. אחר שלא המציאו גלולות נגד הרעיון במאה הזו. אבא שלך עובד מאוד קשה, כך נקניקי אבסטור. זהו, עכשיו אתה עובד? כן. באר שבע חיפה אפס. תל אביב הפועל ראשונית. אבא, תביא לי לראות. עזוב את הטוטו שלי! אני אגיד אותך לאמא. תגיד מה שאתה רוצה. אני כבר שנים ממלא את הטופס הזה. המניקים האלה כל פעם מפסידים. מה הבעיה פעם אחת להכניס גול? לא עושים כלום. הטוטו הזה זה טעות. אז מה תעשה עכשיו? תלך לעבוד? השתגעת? ממלא עוד טופס.